דמיינו שחצי מהאנשים בשכונה שלכם, בעיר שלכם, או אפילו בכל המדינה שלכם, נמחקו מעל פני האדמה. זה אולי נשמע כמו משהו מתוך סרט אימה אפוקליפטי, אבל זה באמת קרה במאה ה-14, במהלך התפרצות מחלה שידועה כמוות השחור. המגפה ההרסנית התפשטה מסין דרך אסיה, המזרח התיכון, אפריקה ואירופה, השמידה כחמישית מאוכלוסיית העולם והרגה כמעט 50% מתושבי אירופה, בתוך ארבע שנים בלבד. אחד הדברים הכי מרתקים ומבלבלים בנוגע למוות השחור, הוא שהמחלה עצמה לא הייתה תופעה חדשה, אלא מחלה שהשפיעה על בני האדם במשך מאות שנים. ניתוח DNA מדגימות של עצמות ושיניים מתקופה זו, וגם ממגפה מוקדמת יותר, שהייתה ידועה כמגפה היוסטיניאנית ב-541 לספירה, גילה ששתיהן נגרמו על ידי ירסיניה פסטיס, אותו חיידק שגורם לדבר הבלוטות כיום. משמעות הדבר היא שאותה מחלה שנגרמת על ידי אותו פתוגן, יכולה להתנהג ולהתפשט בצורה שונה מאוד במהלך ההיסטוריה. אפילו לפני השימוש באנטיביוטיקה, ההתפרצויות הכי קטלניות בעת המודרנית, כמו אלו שהתרחשו בראשית המאה ה-20 בהודו, הרגו לא יותר משלושה אחוזים מהאוכלוסייה. מקרים מודרניים של הדבר נוטים גם להישאר באותו המקום, או להתפשט באיטיות, מפני שהם מופצים על ידי פרעושים של מכרסמים. אבל המגפה השחורה בימי הביניים שהתפשטה כמו אש בשדה קוצים, הועברה ככל הנראה ישירות מאדם אחד לשני. ובגלל שהשוואות גנטיות בין זנים עתיקים ומודרניים של ירסיניה פסטיס לא גילו שינויים גנטיים פונקציונליים משמעותיים, המפתח לסיבה שבגללה התפרצויות מוקדמות היו כל כך הרבה יותר קטלניות, חייב להימצא במארח ולא בטפיל. במשך כ-300 שנים, בתקופת שיא ימי הביניים, אקלים חם יותר ושיפורים חקלאיים הובילו להתפוצצות אוכלוסין ברחבי אירופה. אבל עם כל כך הרבה פיות חדשים להאכיל, הסוף של התקופה החמה הזו הביא לאסון. פוריות גבוהה בשילוב עם יבולים מופחתים הביאו לכך שהאדמה לא יכלה לתמוך באוכלוסייה שלה יותר, בזמן שהשפע של כוח העבודה שמר על המשכורות נמוכות. כתוצאה מכך, רוב האירופאים בתחילת המאה ה-14 חוו ירידה קבועה ברמת החיים, שהתבטאה ברעב, עוני ובריאות ירודה, והשאירה אותם פגיעים לזיהומים. ובאמת, השלדים של קורבנות המוות השחור שנמצאו בלונדון מראים סימנים המעידים על תת-תזונה ומחלות קודמות. ההרס שנגרם על ידי המוות השחור שינה את האנושות בשתי דרכים חשובות. ברמה החברתית, הירידה המהירה של האוכלוסייה הובילה לשינויים חשובים במצב הכלכלי באירופה. עם יותר אוכל זמין, כמו גם יותר אדמה ושכר טוב יותר לחקלאים ולעובדים ששרדו, אנשים התחילו לאכול טוב יותר ולחיות חיים ארוכים יותר, כמו שהראו מחקרים בבתי קברות בלונדון. רמת חיים גבוהה יותר הביאה גם לעלייה בניידות החברתית, החלישה את הפאודליזם, ובסופו של דבר הובילה לרפורמות פוליטיות. אבל למגפת הדבר הייתה גם השפעה ביולוגית חשובה. המוות הפתאומי של כל כך הרבה מהאנשים החלשים והפגיעים ביותר, השאירה אוכלוסייה עם מאגר גנטי שונה מאוד, הכולל גנים שייתכן שיעזרו לשורדים להילחם במחלה. ובגלל שמוטציות כאלו גורמות לעיתים קרובות לחסינויות, למספר רב של פתוגנים שעובדים בדרכים דומות, המחקר לגילוי ההשלכות הגנטיות של המוות השחור יכול להיות מועיל ביותר. כיום, האיום של מגפה בממדים של המוות השחור כמעט והוסר הודות לאנטיביוטיקה. אבל דבר הבלוטות ממשיך להרוג כמה אלפי אנשים בעולם בכל שנה, וההתפרצות שהתרחשה לאחרונה של זן עמיד לתרופות, מאיימת בחזרה לתקופה האפלה. חשוב ללמוד עוד על הגורמים וההשפעות של המוות השחור, לא רק כדי להבין איך העבר שינה את העולם שלנו, אלא גם כי ייתכן שכך ננצל מסיוט דומה בעתיד. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.